האחרון רצף אירועים נגד הקהילה היהודית במלבורן. יוסף ישראל, מה הפרטים? כן, אז קודם כל נגיד שני אירועים בסוף השבוע בולטים. אחד, הצתה של בית כנסת, בעצם של דלת של בית כנסת. אז היום, בעצם הלילה רק נעצר חשוד במעשה, בן 34, תושב סידני, אנחנו לא יודעים עליו הרבה פרטים ולא על המניעים שלו. בתוך בית הכנסת, אגב, היו כ-20 מתפללים, למרבה המזל השיגו שליטה על האש מהר ואף אחד לא נפגע. הדבר השני זה אותה התפרעות של פרו-פלסטינים ליד המסעדה של אייל שני. שני המקרים במלבורן. אגב, המשטרה בודקת גם האם יש קשר בין שני המקרים האלה. נתניהו אתמול מגנה, הוא לא רק מגנה, הוא גם מטיל את האחריות על הטיפול באנטישמיות בממשלת אוסטרליה. לא פעם ראשונה שהוא עושה את זה בממשלה של אלבניזי, ועל רקע הדברים האלה הליגה נגד השמצה מפרסמת שוב את הנתונים הבאמת מדאיגים דווקא באוסטרליה שלא ידועה כמקום אנטישמי, עלייה של יותר מ-300% בין 2023 ל-2024, בעצם מה-7 באוקטובר, והשפעותיו יותר מפי שלושה במקרים אנטישמיים באוסטרליה. כן, מצטרפת אלינו ממלבורן, אוסטרליה, אבישג רגר, שלום לך. שלום רב. ימים לא פשוטים עוברים על היהודים והישראלים במלבורן, הצתת בית הכנסת, תקיפה במסעדה של אייל שני. שתפי אותנו בתחושות שלכם. תקופה לא משהו להיות יהודי בכל רחבי העולם. אבל כן, היומיים האחרונים היו קשוחים פה. לא שאנחנו מרגישים את זה ביום יום, אני חייבת לומר. אנחנו ממשיכים בחיינו, אנחנו ספציפית, המשפחה שלי גרים רחוק מהבייגל, מה שנקרא, מהאזור היהודי. אז פה בכלל, אם לא התקשורת, לא הייתי יודעת בכלל שמשהו מתרחש, אבל עצם הידיעה שבית כנסת כבר פעם שנייה מוצת, והבלגן שהתרחש במסעדה של אייל שני, שכולנו פה מאוד אוהבים, זה מפחיד, אין ספק. את גם מעורבת בהפגנות למען החטופים, יש איזשהו חשש, התארגנות כזו של יהודים וישראלים יחד, יכולה להוות יעד. נכון, זה עולה בדעתנו כל שבוע מחדש, אנחנו מפגינים מה-8 באוקטובר פה בכל יום ראשון בפארק פתוח, פה במלבורן, וכולם יודעים מזה, ובין עשרות למאות אנשים מגיעים כל שבוע. אני באופן אישי אלרט, זאת אומרת, אני ככה מסתכלת לראות מי רץ לידינו, כשמישהו מתקרב אז ככה טיפה נדרכים. בימי ראשון אני מנע מלהגיע לעיר בגלל ההפגנות המאוד מאוד גדולות ולא נעימות של הפרו-פלסטינאים. כן יש לפעמים כשאנחנו מפגינים איזה מישהו שפתאום חוצה עם רכב צורח Free Palestine, אבל זה באמת בקצוות.